אני נוחת בתוך פירות הדקל ומתחיל. נחיל דבורים שחורות על גבי עשן לבן. המלכה מחכה, המלכה מצווה. הן רוצות להוציא ממני את הדבש. הן עושות את זה, את הכל בזמן. מעבירות את התמצית מהפרח אל הגוף, מהכברת אל רבי החומות, הן בכל מקום. וזה לא ברור אם אתה הולך ברגל או אף. או אלוהים, תן לי עוד רגע בתוך הבז. איך אדבר על הדברים שאינם לאלה שמדי יום, מדי שעה, שוחים בתוך נהר הדבשה של התמר, משפחות שלמות מתפלשות בתוך הסיס, רבי הקומות, ממשלות, בתי כלא, כולם מתבוססים בדבש המתגלגל הזה. אפשר ללכת לחנות של מילים, אתה יכול לרכוש מלבושי אותיות, אתה יכול להחליף את שמך, אתה יכול לוותר על תרגום, אתה יכול לנסות להתנתק מהבדיחות שלה, מהספרים שלה. וואלה, כי תסלח לך על הכל, אני מבטיח לך. אבל לעולם לא תשכח אותך. ברחוב מקרי יעברו שלושה ותימשך אחרי הזיכרון. הייתה לך פעם כזאת שייכות, כזאת בדיחה, כזה מעיל של סלנג, ותרצה לרגע להיכתב אל תוך השפה. אבל זה יהיה כבר מאוחר. הימים אחרים, הבגדים אחרים.